תקבלו, בבקשה. את ג'ורג' אטלן ואת 8 הרקדנים שהתחרו כאן בשבוע שעבר והם ממשיכים איתנו בקוריאוגרפיה של המאסטרו עידו תדמור, תנו לו כבוד! Una mano en la cabeza, un movimiento sexy, un movimiento sexy. Ahora empieza a menear, suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. ¡Bomba! Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene azul, azul con ese baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Todas las mujeres lo bailan, bomba. Todos los hombres lo bailan. Aquí está otra cosita caliente, mucha sabrosura. Oye, con la otra vez con mi gente de Wicked Will. תעשו לי פה מקום, רוני סליחה רגע. היי, ג'ורג'י, מה העניינים? הכל בסדר. העלו אותך קומה ראשונה. כן, אבל עשו טעות אחת, רשמו 69 במקום 19. אז אתה רק בן 19 היום? נכון. לירוני, מה איתך מותק? אני אחלה, סבבה. אני פשוט יש לי שיחה איתו של כמה דקות. בכיף. יאללה, תורידו אותם, תנו להם מחיאות כפיים. הרקדנים שלנו. אנחנו נראה אותם בשבוע הבא. ועוד בשאר העונה. ג'ורג' יקירי, היה לי עונג והכבוד להכיר אותך. אתה הוכחה החיה. באמת שזה לא משנה הגיל, העיקר התרגיל. ואתה באמת חייב ללמד אותי בהזדמנות איך עושים את הקטע הזה עם הבטן. לא עכשיו, פשוט אני לא רוצה להפחית את הקהל בבית. תישאר צעיר, צעיר לנצח, מלא חיים, מלא שמחה כמו שאתה באמת. חברים יקרים, אל תעיז להפסיק לרקוד, ברור? ג'ורג' אטלן, תודה יקירי. טוב רבותיי. תאמינו לי אם זה תלוי בג'ורג' ואני נשאר פה רוקד עד הבוקר. רבותיי, הרקדן והרקדנית שיקבלו את מספר הקולות הנמוך ביותר ייאלצו להיפרד מאיתנו. מי הם יהיו? חכו איתנו עוד קצרה וכבר נגלה הכל. הפסקה קצרה וחוזרים. ג'ורג', בוא תאמן אותי.